כמה בנות אתה אומר? סך הכל? מעל 70? בטח. מעל 70? בטח. יש מצב להגיע ל-100? יש מצב מספר תת-ספרתי, יש. תלת ספרתי? יש מצב. תצלם את התחת, תצלם את התחת. באיזה מספר הפסקת לספור? מה, אתה מקליט אותי? באיזה מספר הפסקת לספור? באמת? כן. 59, גם מזמן. איזה שקרן. מה, ניהלת, כאילו רשמת את זה על דף? לא. אז מה? בהתחלה הייתי מתלהב, אחי, בוא נגיד... אני שולח SMS'ים למוטי, 1, 2, 41, 2, אני זוכר את ה-59 והפסקתי שם כי הוא עזב. וואלה? זה היה לפני 4 חודשים, מאז היה טרור פה. טרור! לקחתי אחריות על כל פיגוע שהיה פה. ועכשיו אתה ממשיך באותו קצב? לא, ירדתי קצת. למה? די, נמאס, אני חושב על כסף. חשבתי שאתה לא חושב על כסף. מה זה לא חושב? תשמע, זה אמצעי שמניע אותך בחיים. יש לי יחידה בשבילך, סרול. נו, תשאל. תגיד 3 פעמים אגבת. אגבת. מה שוטפים פנים? מגבת. עם מים. נכון, סימנתי לך את זה? לא, אמרתי מגבת ולא שמעת. טושה.